SR, ein perfektes Smartphone. Samsung Gear X, כשמו הוא, אבל הדור שני, בוא נקרא לו Samsung Gear X 2. מאוד מזכיר את הדור הקודם של האוזניות, ודבר ראשון, חיסרון ראשון שנתקלתי מהדור הקודם הוא הצבעוניות, והנה הם פתרו. שנה סוף סוף יש לנו מגוון צבעים. אני בכוונה לקחתי את הוורוד, מה לעשות, אני אוהב צבעוניות. דבר נוסף שהם טוענים שהם שיפרו, וזה החיסרון הקודם, זה זמן סוללה. סמסונג טוענת שהיא שיפרה את זמן הסוללה לעד 5 שעות, אבל לא נעים, אני עדיין לא מאמין, כי גם בקודם הם הצהירו עד 3 שעות, אם אני זוכר נכון, וזה עבד בערך שעה. אז אני מקווה שזה נכון. מבחינת הזמנים, כמובן שיש לנו את המארז שהוא גם סוללה, אז הוא מתאים לנו את האוזניות בזמן שאתם שמים את זה בסוללה. עם חיבור USB Type-C, טוב, פה יש מתאים לתערוכה, אבל חיבור USB Type-C, שכבר אהבתי שזה יתרון. אז מבחינת נוחות, אם אני זוכר נכון, ואם הרבה זה לא השתנה, נראה שזה זהה והם היו לי נוחות. אז צבע וזמן סוללה שמאוד חשוב שינו, אז אני מאוד מסוקרן לדעת איך זה הפעם. אז אלו הם הסמסונג גיר איקס החדשות. גם זה, אני משאל את מי שמאוד בקרוב נזכה לראות בישראל. הכי הצבע הוורוד.